טרוריסטי! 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 אמרתי לך שאני שומעת יריות, אבא, הבית פתוח! תדבור את האוטו. הם היו כמות של איזה 10 מחבלים. רצו הירי, מספר פציעות ירי, שתי רגליים ביד. מה שעשינו זה פשוט להימלט על החיים שלנו, הצ'אנס האחרון, הסיכוי האחרון. בבית הזה הרגו אישה וגבר, פה גם נפל בחור. פה הנה גם, פה נפל בחור. אתה אומר שכונה כזאת קטנה קיבלה מכה, ממש מכה, אז אני לא יודע איך אני אחזור לגור פה. שכונת מישור הגפן בעיר אופקים היא דוגמה חיה לתכנון המוקדם של מתקפת החמאס. שכונה קטנה עם בתים בלי ממדים, שכונה מעגלית שיש לה שלוש כניסות אבל רק יציאה אחת, שהפכה באותה השבת למלכודת מוות. יש פחד, יש באמת, שאתה נכנס לשכונה הזו, וכל השכונה היה בגופות. זה בשכונה קטנטונית הרגו שם קרוב ל-21-22 אנשים. ויקטור רחמילוב גר עם משפחתו באותה השכונה. הוא לא דמיין שהמצלמות שהתקין במכוניתו יתעדו דקה אחר דקה את מסע גבורתו וההצלה של ביתו מתופת האש. אתה בא למקלט והוא סגור. זה היה סגור, זה. דלת הזאת. כל האנשים עומדים פה. פה איזה 15 איש, ובצד שני אותו דבר. היה גם כמה אזעקות רצופות. וכשלרגע הייתה רגיעה, אבא אמר, אני חייב להוציא אתכם מפה. אני חייב להוציא אתכם מפה. אני הייתי כל כך בלחץ, אמרתי, בבקשה, תיסו אתם. אני אסע אחריכם, תיסו, בבקשה, אבא שלי בהתחלה התעקש. אני בכל זאת לא הסכמתי, הייתי כאילו בכל כך בלחץ, גם מה הקשר הזקה? בשלב הזה זה רק מהטילים, זה הזקות, נכון? כן, הזקות. עדיין אין מחבלים, עדיין אתה לא רואה אותם, לא שומע אותם. בהחלטה שתתברר בהמשך ככזו שהצילה את חיי משפחתו, ויקטור מחליט לקחת את אשתו ובת נוספת לצד אחר בעיר, שם מתגוררת סופי, האחות הגדולה, לה יש מרחב מוגן בבית. יחלפו רק 5 דקות, הם יקבלו שיחת טלפון מבועלת מנטלי שנותרה מאחור. פתאום נטלי מתקשרת ובוכה וצועקת בטלפון, אבא, אמא, יש פה ירי בשכונה. אני מוריד אותם, אני עושה פרסה ואני נוסע. אז ממש 2 דקות אחרי שהם נסעו, אני מתחילה לשמוע צרורות של ירי. אל תדאגי, אני על הדרך, אל תדאגי, אני איתך. פה אני נכנס, ופה אני רואה פה 3 חבר'ה, ופה 4. והם יורים עליי. אני מקבל את הכדור ביד, אני מקבל כדור ברגל וכדור פה בחזה. זה כבר בתוך הנסיעה, ואני ממשיך. אני הבנתי שזה מחבלים, והם פה גם. טרוריסטי! אני צועק לה פעמיים, טרוריסטי, טרוריסטי, אבל היא אומרת, מה אבא, מחבלים? אמרתי, כן, מחבלים, תעלי לאוטו. פריגי משינו! פריגי משינו, טרוריסטי! פריגי! פריגי משינו! משינו! בית הקריט! משינו! מחבלים? טרוריסטי, טרוריסטי! אמרתי לך שאני שומעת יריות, אבא, הבית פתוח! זה בית ירונדה. סטוי. Вон они, террористы. Аба! Аба! Стой! Аба! Аба, отойди с Адаркан! Стой! Не езжай отсюда! Стой! Звони Миштару! Они миткашерят! Скажи Рихова Крамима, михаблим! Аба, отойди с Адаркан! Стоп! Я не могу миткашер на Миштару! Стоп! Ляж вот сюда, ляж! Тавили ты телефон! Ой-ой-ой! О, убили женщину! Аба! Тибрах! Аба! Аба, убежай! Попали в машину. Аба, вы что, кто-то есть?
Да. Что? Вот они. אבא, תסבור הביתה. אלמה, נפלו בתוך הבית, בוא. תודה, הוא בישת. אבא, בוא לתוך הבית. מוקפים במחבלים מכל פינה, ויקטור צריך לקבל עכשיו החלטה גורלית. להמשיך בנסיעה ולהסתכן במפגש ישיר עם המחבלים, או לרדת מהמכונית עם נטלי, ולקוות לנס. אני מבין שאם אנחנו נשארים בתוך האוטו, שנינו גמורים. הם יוצאים מהרכב, ובתוך שניות מגיע המחבל, ופותח לעברם בירי מסיבי. שניכם ברכב, הירי מתחילים לירות עליכם. כן. ואתה אומר לה, את תרוץ לי שם. כן, ואני אומר לה, תעופי מהאוטו ותתחילי לרוץ. היא יוצאת, הם יורים עליה. אני יוצא אחריה, ופה על עד הפחי האלה, פחי השפעה האלה, אני מקבל עוד 4 כדורים ברגל ימין. אנחנו רצים, זהו, רצים לכיוון הווילות, דופקים שם בדלתות. אני באתי להציל אותה, אני באתי כאילו לקחת אותה, ואני רצתי, כמעט קילומטר, בגלל שידעתי, אם אני עוצר, אז היא לא ימשיך לרוץ. היא יעצור על עדי. אם אני אפול, היא לא ימשיך, היא יתחיל לפקוד על עדי. אז בשביל להציל אותה, אני, אלוהים נתן לי כוח, שאני המשכתי לרוץ. מסע הבריחה של האב וביתו הסתיים כעבור קילומטר, כשממש במקרה הם הגיעו לבית אחיינו של ויקטור. איפה כרגע היריות שלו? הוא סך הכל 6 כדורים. הבנתי, חוץ מבא... עוד לפני הגעתם של חופשי איחוד הצלה, במוקד הדריכו אונליין את בני המשפחה לטפל בויקטור, שדימם ללא הפסקה. אוקיי, כרגע הדימום הפסיק שם ברגל, ברגל ימין. נסי להרים את הרגל, לראות אם הבד מתחת יורד לו דם. החוט הלבן העליון ששמתם, כן, מה שאתם מחזיקים עכשיו זה הכי טוב. אופה, אם יש עוד דימום, ללחוץ את זה יותר חזק. אתם... טוב, יקר. גיבור לראות אותך על הרגליים. איזה כיף לראות אותך ככה. אתם גיבורי ישראל, אתם. אתם הצלתם את החיים שלי. ותודה, מכל הלב. הגענו, היה בהכרה, כאוב, מדמם. כל הרצפה הייתה מלאה בדם, מול המשפחה, בתוך הממ"ד, כן. חדר קטן, צפוף. ואני זוכר צפוף. טוב איך קיללתי אתכם ברוסית. קצת, כן. אוי, יום, עוד סכימה עם מבא! מבא! יש לי הרבה, הנה. בעצם, כשאנחנו הגענו, כל הדברים האלה היו פתוחים ומדממים. האוטו היה עם איזה 80 כאילו חורים. הוא אומר, איך מהאוטו הזה יצא בן אדם חי? אני לא ראיתי שיש להם איזשהו פחד. אנשים שבאו עד פה בזמן הירי, בזמן הבלגן. כן. היית ברחוב שם, איפה שתיארת לנו, היה שם... רק הרוגים היו שם. כן. ואתה הצלחת לברוח לפה. נכון. ועצם זה שהצלחנו להציל אותך, ואתה עומד פה עכשיו על שתי רגליים, מהפציעה שלך ברגל. כן. אנחנו פה ואנחנו מדברים. כן. זה מתנה הכי גדולה. כן. אני לא צריך יותר מזה שום דבר. זה הכל, אתה משפחה עכשיו, זהו, זה משפחה. ממש ככה. תודה לכם על הכל, באמת. שתהיה בריא, הרפואה שלמה, ושלא נדע עוד דברים כאלה. הסיפור של ויקטור ונטלי הסתיים במזל גדול, אך כידוע אותו המזל לא היה אצל אחרים. 53 תושבים נרצחו בעיר, עד לרגע שהגיעו כוחות הביטחון. זה נראה לי סבוטאז' שבמשך שעות רבות הצבא לא צבא, המשטרה לא משטרה, שכל אחד בא ומלחם עם אקדח שלו פרטי, אחרי שמלחמה הסתיים, אני חושב שכל אחד שבאחריותו, היה ביטחון של המדינה, הוא צריך לתת תשובות. תשובות? גם תשובות או ללכת הביתה? ללכת הביתה אין ספק, אבל גם הוא צריך לתת תשובות למה זה קרה. ולמה במשך שעות רבות לא היה צבא ולא היה משטרה.
מאז אותה שבת בני משפחת רחמילוב לא חזרו לביתם בשכונה שכבר לא תהיה אותו דבר. לצד מי שכבר איננו, ההחלטות שקיבלו השאירו אותם משפחה שלמה, בטראומה, אבל בחיים. אבא, תודה שהצלת לי את החיים. אנחנו שנינו עזרנו אחד לשני, גם את הצלת את החיים שלי. אם לא הייתי איתי שלוש שעות עם כל התחבושות האלה, אז לא הייתי נשאר בחיים. אנחנו עזרנו אחד לשני וטיפלנו אחד בשני, כמו שצריך, יפה שלי. הכל טוב, זה לא חוזר, יפה שלי.